תמיד הניע החיבור בין טכנולוגיה לבין שינוי חברתי. ואם הסדנה תתפוס את המקום הזה, שלא הממשלה יכולה להחזיק אותו, ולא התעשייה מפתחת אותו, של לחבר את הטכנולוגיה לשינוי חברתי, אז יש לנו תפקיד מאוד מאוד משמעותי. זה לא שחזון לא מניע, חזון הוא חשוב, אבל אני חושב שהרמה שבה כולנו מבינים באופן משותף את החזון היא מספיק טובה. אנחנו רוצים שיהיה ידע ציבורי, פתוח. אז אם היית רוצה להתמקד בכנס, מה היית רוצה שיש לך שננוע יותר טוב? על הדברים היותר קונקרטיים, של איך פורטים את החזון הזה לדברים מעשיים. חזון מאוד ברור, גם של הסדנה וגם של כל אחד מאיתנו. הבעיה שזה לא אותם חזונות. לכן הנושאים לא מפריע, השאלה זה לא המסמך הזה, זה לא שחזון גורם לאנשים חזון זה מה שמניע אנשים. ברגע שכל מיני יש את החזון שלו, המטרה שלנו בנושאים כאלה זה בעצם לעשות סינרגיה בין החזונות האלה וליצור שיתוף פעולה יותר חזק. החזון של הסדנה, אני חושבת שכאילו, האמת שאני מסכימה עם הפריז, זה שחרור הידע הציבורי, אבל המטרות והפריטה שלו ואיך בכל, כאילו, בכל פרויקט שהוא קהילה נפרדת יהיה לנו סוג של סדר, או כאוס סדר, זה מה שחשוב לי כאן.